was it, the point? Baby? Clara. From Grigri, baby. היא שברה לו את הלב עכשיו. אופה, קשש, אתה צא מפה, בואו נתחיל לעשות קשש. טוב, קלרה מספיק עם הפוזות, אתה גם לא, אתה לא רוצה להתעסק איתה. אתה צא, אתה לא רוצה להתעסק. אתה לא רוצה להתעסק. לא, להיות נחמד אליו, היי. תצא בבקשה, תהיה נחמד, תצא מפה.